אור, אתה הזוכה של האח הגדול 2024. תודה חיים שלי, אתה נשמה אבא, אין. רגע, איך עושים לב? נו, בקיצור, הבנת אותי. בכל אופן, היית דייר רגוע, סובלני, נעים הליכות, ועם עדינות ראויה לשבח. אתה בוכה בגלל שאתה מתרגש מהניצחון? לא, איזה! אני בוכה מהתרגשות בגלל שהדר יצאה במקום הרביעי והפסידה לי. אוקיי. אז בוא נראה תקציר של כמה קטעים שלך מהעונה. קדימה! סתמי את הפה שלך, יא אני לא רוצה לשמוע אותך. לא, אני הסמרטוט, אל תדליקתי. אני אומר לך שאני אכבר גבר, אז אני אכבר גבר. חיימון, חיים של אבא, אני לא יכול לסבול את ההתנהלות שלך פה. אני אוהב אותך. מה זה התקציר הנוראי הזה? לא הבנתי. אתה בא להדליק אותי? מה